שלום חברי רובוטריקים, ביקורת קצרה ומהירה על הקטנצ'יק הזה פה. כן, אתם רואים נכון, זה אכן גולדבאג מהגרסה ליין החדש של RTS, Rebuild the Shield. במקרה שלי הוא הגיע ללא המגן, אז שמתי לו פשוט סמל רגיל של הרובוטריקים. הוא בדיוק כמו קודם שלו, ה-Legends Bumblebee, שיצא ב-Universe Classic Line, חוץ מהצבע שהוא לא בטוח כמה זה זהב, הוא יותר חום עם כל מיני נצנצים וכאלה. זהו, נוסע היטב, הפיכה מהירה, פותחים את הזרועות לצדדים, את החלק הקדמי של הרכב מורידים למטה ומקבלים החוצה את הכפות רגליים ופותחים, ומורידים את החלק האחורי של הרכב אחורה, לחשוף את הראש, ישרים את הידיים, וקיבלנו אותו, את גולדבאג או גולד במבלבי מהליין של לג'נדס RTS. כן, מה שיותר ייחודי בו זה הצבעים, שהם ניסו לעשות אותו ממש כמו גולדבאג ב-G1, שהגפיים שלו הם כחולים, ידיים, רגליים, ראש. אמנם זה אותו ראש, לא שינו אותו, אז הוא נראה בדיוק אותו דבר כמו הקודם, רק בצביעה שונה. אותה ארטיקולציה, 360 בידיים, ורגליים, בול ג'וינט, קדימה אחורה לצדדים, ויש קצת תנועה של כף הרגל. לג'נדס, הוא נחמד, הוא קטן, הוא במבלבי. לא מיוחד יותר מדי. זהו, הפיכה חזרה, מעלים חזרה את החלק האחורי, הרגליים אנחנו מיישרים, מצמידים, מקפלים פעם אחת למטה את המותניים ואז למעלה את החלק הקדמי, ידיים מיישרים ומצמידים לצדדים. זה הכל. אז זה RTS גולד במבלבי, ביקורת מהירה. הוא נחמד, הוא חמוד, הוא לא מאסט. אם אתם אוהבים את המולד ואוהבים לאסוף את החבר'ה הקטנים האלה, אז סבבה. אם אתם רוצים שיהיה לכם גולדבאג, אז כדאי. אם אתם משיגים אותו בזול, אז בכלל שווה. זהו, נתראה בביקורות הבאות. תודה.